אז ישבתי לפני כמה זמן והקלדתי השסע בשורת החיפוש של גוגל. גוגל השלים לי לשסע הפוליטי, הלאומי, הדתי, העדתי, אז חשבתי לעצמי, למה זה קורה? מה זה כל השסעים האלו? כל כך הרבה שסעים בחברה כל כך קטנה? אנחנו הרי לא מדינה של 300 מיליון אנשים, אנחנו מדינה קטנה בסך הכל, ויש לנו שסעים שמספיקים לסין, רוסיה וארצות הברית ביחד. אני חושבת שזה קורה בגלל שאנחנו חברה מאוד מגוונת. ממה מורכבת החברה הישראלית? רוסים, אתיופים, מזרחים, אשכנזים, יהודים דתיים פחות, יהודים דתיים יותר, יהודים דתיים יותר אבל בצורה קצת שונה, דרוזים, ערבים מוסלמים, ערבים נוצרים, אתאיסטים ועוד כל כך הרבה קבוצות שונות עם מאפיינים שונים. נשיא המדינה ריבלין חילק אותנו בנאומו לארבעה שבטים עיקריים. החרדים, הדתיים הלאומיים, החילונים והערבים. לכל שבט זרם חינוכי משלו ובתי ספר משלו, כך שאין יותר מדי היכרות בין השבטים השונים. אז איך לא יהיו שסעים כשאין אפילו היכרות בסיסית? אני למשל חברת השבט החילוני, ועד כיתה י' לא פגשתי מתנחל. וזה לא שהשבט החילוני הוא שבט שמקפיד על סגירות, אלא שבט שמתהדר בתואר פלורליסט, שמאמין שכדאי לדבר עם כולם. ועדיין, עד כיתה י' לא פגשתי מתנחל. מאז ומעולם בני אדם פחדו מהשונה, מהלא מוכר, ואם אני לא מכירה דתיים לאומיים, ואם אני לא מכירה מתנחלים, חרדים או ערבים, הם הלא מוכר, המפחיד. ואצטט את יודה מסטאר וורז כשאומר, בתרגום חופשי, פחד הוא הדרך לצד האפל. פחד מוביל לכעס. כעס מוביל לשנאה. ושנאה מובילה לסבל. ואכן, אנחנו סובלים מהמצב הזה. זה קרע בעם, ואנחנו הולכים לחיות פה עוד הרבה זמן ביחד, כי אנחנו עם אחד, וזו המדינה של כולנו. ובין אם אנחנו אוהבים את זה ובין אם לא, אף שבט לא מתכנן לעזוב, אז אולי כדאי שנתחיל כבר לפתור את הבעיות בינינו. בטח ובטח אם אנחנו רוצים לפתור את הסכסוכים עם שכנינו. הפלסטינאים למשל. איך אתם חושבים שמתנהלת פגישה למשל, אליה מגיעים שלושה נציגים של אותו הצד ולא מפסיקים להתווכח אחד עם השני? אתם חושבים שיכול לצאת מזה משהו? לדעתי, לא כל כך. בשביל להתקרב בכלל להסדרים הפלסטינאים, החרדים, הדתיים הלאומיים והחילונים חייבים להסתדר. לפחות קצת יותר טוב. והכירות על בסיס של אדם מול אדם היא המפתח לכך. אז נחזור למתנחל הראשון שפגשתי. הוא היה המדריך שלי במסע הישראלי. וכשהוא נכנס לכיתה, ברגע הראשון, בפגישה שלנו שלפני המסע איתו, צחקתי עם חברה שלי ואמרתי לה משפט שכל כך קשה לי לחזור עליו כיום. מי זה הנוער הגבעות הזה שהביאו לנו לפה? אז לא, הוא לא היה בנוער הגבעות, קוראים לו אסף והוא מקסים, והוא בכלל לא היה מה שחשבתי שיהיה. כל מה שידעתי עד אז על מתנחלים היה על הבלגנים שהם עושים לערבים בשטחים ועל הבלגנים שערבים בשטחים עושים להם. אבל הפלא ופלא, ובאף אחת מידיו הוא לא החזיק עד זית שהוא עקר הרגע ממטה של ערבי. אכן, שוק מטורף. מהר מאוד הבנתי שהוא אדם טוב וחברותי, אבל רק כשישבנו בדשא של הר הרצל וקיימנו דיון קבוצתי שהפך להיות פוליטי והתפוצץ, הבנתי שהוא גם פלורליסט. שכן, יש פלורליסטים גם אצלם. אולי גם יותר פלורליסטים ממני. לגמרי יש שם אנשים שלא שונים ממני בהרבה, אנשים שאני יכולה להתחבר אליהם, אנשים שאני יכולה להבין. כיום יש לי חברה מתנחלת. היא דתייה לאומית שגרה בחווה בשומרון ויש לה 10 אחים, ואני חילונית שגרה בהרצליה ויש לי 2 אחים. וזה לא משנה. וגם לא משנה אם היא אולי מאמינה שאלוהים ברא אותנו ואני מאמינה באבולוציה, כי התוצאה הסופית של שני התהליכים האלו היא ששתינו נערות בנות 17 שמעניינות אחת את השנייה. וזה כל מה שחשוב. והאמת, מאז שאני בקשר איתה, אני הרבה יותר מבינה את המתנחלים. ואני מניחה גם שבגלל שיש לה כל כך הרבה חברים חילונים, היא גם יותר מבינה את החילונים. הדרך היא חברות, והאמצעי הוא חינוך. וכמו שאמר ינוש קורצ'אק, תיקון העולם משמעו תיקון החינוך. לאחי הקטן יש 2 חברים דתיים, שהוא פגש במסגרת חינוכית. ביום העשרה השבועי אליו מגיעים כמה תלמידים מכל בית ספר יסודי בעיר, חילונים ודתיים כאחד, ועוברים יחד כל מיני שיעורים מעניינים ומפרים.
את החברים שהוא פגש שם, הוא לא היה פוגש בדרך אחרת. כי כמו שכבר אמרתי, לחילונים יש את בתי הספר שלהם, לדתיים הלאומיים את בתי הספר שלהם, וכך גם לחרדים ולערבים. אז איפה ייפגשו ילדים, אם ילדים משבטים אחרים? אני מאמינה שילדים לא נולדים לשנוא, הם לומדים לשנוא. כשהם מתבגרים והחברה שלנו מסבירה להם למה האחרים, הם לא טובים וצריך להתרחק מהם. אבל לפני שהם מקבלים את צורת החשיבה הזאת, לא אכפת להם אם הילד של ידם הוא חרדי, דתי לאומי, חילוני או אסכימוי. אם כיף להם לשחק ביחד הם ישחקו, ואם לא, אז לא. כרגע הם לא נפגשים, חוץ מהבודדים שמשתתפים בימי ההשערה. אז בואו נשנה את זה. בשלב הראשון אני מודה, זה עוד מסובך לשתף גם את החרדים ואת הערבים. אז נתחיל עם הדתיים הלאומיים והחילונים, ואז נוסיף גם את החרדים ואת הערבים. תלמידים בכיתות א', ב' וג', מכל המגזרים ומכל השבטים, ישתתפו ביחד בסדנאות, ילכו להצגות, יטיילו במוזיאונים וברחבי הארץ היפה שלנו, ויגדלו בהבנה שכן, גם שם יש אנשים. וזה יעבוד, כמו שזה עבד במסגרת ההשערה שהכי השתתף בה, וכמו שזה עובד בבית הספר נטעים מיתרים בבאר שבע. בו חיים ולומדים בהרמוניה, דתיים לאומיים, חילוניים ומסורתיים ביחד. אז ככה, פשוט ברמה ארצית. כמה הייתי רוצה לחיות בעולם בו שני אנשים, בעלי אידיאולוגיות שונות ואמונות דתיות שונות, יוכלו פשוט להיות חברים טובים, בלי שזה יגרום לשום הרמות גבה. לי זה נשמע כמו עולם קצת טוב יותר. מה דעתכם? אני לא נאיבית. ברור לי שעד ששינוי כזה יצא לפועל, דרך מערכת החינוך כהוראה מלמעלה, ייקח זמן. כי יש המון אינטרסים שמעורבים בהחלטות כאלו. אבל שינוי לא חייב להגיע משם, הוא יכול להתחיל גם מלמטה. לא יושב אדם אחד פה באולם שכל החינוך שלו מתבסס אך ורק על תוכנית הלימודים הרשמית של משרד החינוך. יש לנו הורים, אחים, חברים, תנועות נוער, ספרים, עיתונים ועוד כל כך הרבה גורמים סביבתיים שמעצבים אותנו ומחנכים אותנו. גם מורים, אגב. חלק מהרגעים הכי משמעותיים שלי במערכת החינוך קרו כשישבתי במשרד של המחנכת המדהימה שלי, עם סוכריה על מקל, ודיברנו על נושאים שהם לאו דווקא הוראות מלמעלה. אז בואו אנחנו, התלמידים, בואו נארגן ימים כאלו. בואו מורים, תעזרו לנו לעשות את זה. בואו מדריכים בתנועות נוער, צרו מפגשים בין השבטים השונים. בואו אולי אפילו נקים תנועת נוער משותפת. בואו, וביחד נעשה את השינוי, שיקטין, אפילו רק וקצת, את השסע המזיק הזה. תודה רבה.